הדרקון לימד אותי סוד. בכל פעם כשפוחדים, או כשמכה מקבלים, או כשסתם עצובים, שלוש נשימות עמוקות נושמים, ומיד נרגעים. מעל לענק. אני ליאת כוכבי, בעלת ספורטף בגנים וסופרת ילדים. ספורטף בגנים זו תוכנית בריאות, תנועה והנאה ונשימות מודעות כבר מגיל הרך. את הספר הזה אני כתבתי לילדים בגיל הרך. ספר שיעזור להם להתמודד במצבים שונים בחיים שלהם. איך לנשום נשימה עמוקה. בטכניקה הייחודית שלי של נשימות המרשמלו הם מאוד מאוד נרגעים. כשהם עצובים, כשהם כועסים, כשהם מפחדים. בעיר שלנו, כמו אשקלון, שיש את כל הירי של הרקטות, המון המון ילדים סיפרו לי כאשר הם למדו את הטכניקה שלי הייחודית, הם מאוד מאוד נרגעו בממד, וזה מאוד מאוד עזר להם לעבור את הסבבים הלא פשוטים האלה. ולהעביר מיד אל יד. אז אני מאוד מאוד אוהבת ילדים, אני מחוברת לילדים. כשאני נכנסת לגן, העיניים שלהם מוארות, הם מחכים לי. ברגע שאני שמה את המוזיקה ומחלקת להם אביזרים, הם פשוט ילדים שונים, מאושרים ושמחים. אז אני מזמינה הורים וילדים לסדנאות שלי שיש בחוסן אשקלון. אני מזמינה אתכם לבוא וללמוד, לתת לכם כלים לדרכי התמודדות במצבי חירום, לחזק את הקשר עם הילדים ולעבור את הכל בצורה הכי טובה שיש.